אסף! מתחיל סרטון. כן, 3, 2, 1, התחלתי. אין לי כוח. שלום. אסף! מה? איך אני מכין את הדברים? אני לא יודע, מה אני... יש לי חבית! למה לקחת חבית, יא זבל? יש לי חבית! הופה, פספסת. איזה יש עמקה. ליצור תיבה. אני לא יודע איך. איך עושים בכלל דברים? איך אתה מכווין את הרפסודה הזאת בכלל? אני מקבל רק ג'אנק. דקה, זה מיינקראפט, נכון? זה מיינקראפט. זה מיינקראפט. גם את העדכונים. כן, בדיוק. נו, עוד פעם אני צריך פה הכנתי חרב איזה פרסומת כדי לקבל אותה. אוי, אני גם צריך 2 פרסומות. מה זה? שאלה טובה. חבית! איך מכינים דברים? איך מכינים תיבה? לא מצא תיבה. כי אין לי מקום באינבנטורי. אין לך מקום, כל זה. אין תיבה! אוקיי, צריך מישהו? צריך שמישהו יכין תיבה. פרסומת! לרפט זה השני שמה. לא, אבל איך מכינים? תגיד איך. אבל אין לי את החומרים. אבל תגיד מה החומרים. תסתכל מה החומרים. לי חרב, רגע, איך אני מחזיק אותה? לא, את זה עדיין לא פענחתי. הנה הבנתי איך? ולכן אין לי תור, זה לא חוץ על יוז. איפה? מה, זה כזה נפוק. מה משקרים שצריך לעשות איתם ולחוץ על יוז? מה? שמישהו ייצור תיבה! איך יוצרים תיבה? מה אתה רוצה? לאן זה שיוצרים בדברים? איפה זה? ליד האינבנטורי. איפה הם? זה... הבנתי. ייצור תיבה על ים, זה השני. תיבה זה השני. אוקיי. ייצור תיבה. אין לי מספיק. אורי! ייצור תיבה! מה צריך, ליאם? תסתכל! תגידו שנייה, אני אוסף חומרים, תמוד. רגע, ליאם עושה פרסום. רגע, יש לי פרסומת. אני אראה לי גם את זה בינתיים. הופה. זה מסובך לא להסתכל. התקלחת עדיין? שקט, המסריח. איפה? השני. יש לי רפסודה. אוי. זה חבלים, איך אני מכין חבלים? מה זה? רגע, אם אני מת, מה קורה לי? איך המשיג אוכל? אחר כך, נדוג אחר כך. אם נצליח ליצור משהו, אולי נדוג מתישהו. הכריש פה. איפה? בוא נדוג אותו. מתי הם עושים פה קרישים למיינקראפט? לא יודע. זה אפשר לקפוץ פה. ברור, זה מיינקראפט. הם עושים פה קפיצה למיינקראפט. יש פה צ'אט. אורי. איפה אתה? זה אתה אורי? זה אני. אוקיי, אסף, תסתכל. אני לא סימן קריאה מעניך. Thank you. אורי, תצור תיבה. Good. עובד את זה, אני רוצה להבין. Hello. עם חבלים. אני מת יותר לך מהחבלים. די, אורי. אוכל. מה? יש לך באינבנטורי אוכל. שכחתי להגיד לך. אוי, רגע, אני צריך מים דחוף. למה? יש לי מים. אני משתמש בהם. שתהיה אותם לי, מה אתה משתמש בהם? איך אתה משתמש במים? לא יודע, יש לי בקבוק מים באינבנטורי איכשהו. וכולם התחלנו בקבוקים האלה, יאללה. זה כמו שכל עולם מיינקראפט מתחיל. מה עשית, אורי? מה האוכל פה? האוכל, הקופסה שימורים. זה כפי אוכל. כמו שיש במיינקראפט, יש לי פרסומת במיינקראפט. לא, אורי, מה עשית? אורי, מה עשית? מה אתה עושה? לבל 15. איך מכינים חברים? שאלה מה הבעיה טובה. להכין חבלים, אורי? מה יש לך, אורי? הופה, אני לקחתי שתי דברים בבת אחת, אומייגאד. יואו. נהדר אשוח.
זה 0 אתה אורי. זה 0 אתה. יצא. אסף, מה עשית? שמישהו יכין תיבה כבר. אורי. שירבין מקבלים אינטרנט, אבל איך מכינים חברים? לא יודע. אם מישהו אומר, אם מכינים חברים, אני מכין תיבה. בוא נראה. שקט, אנחנו עושים סרטון, שקט. הכנתי מדורה. שים אותה. איפה? שמתי, אפשר להכין אוכל עכשיו. מה קוראים מנהלה עליה? נדמתי, זה מלא. אני רעב. לא, קריש! הקריש פה? כן, איזה הומו. איזה הומו. אורי תעשה משהו. מה לעשות? הוא עוד לא תוקף, אתה בסדר. לא, תכין חבלים. לא, אני לא יודע איך. לא יודע איך, מה אני עושה? איך אני מכין חבלים בסוף? גם אתה לא. אורי, תבדקו בגוגל. שופ, מה זה השופ? מה שמע את זה בגוגל על מיינקראפט? אף אחד לא משחק מיינקראפט, מה אתה כופר? משחקים בזה, למה לא? אנחנו משחקים בזה. איך קוראים לחבלים האלה? חבלים? מה זה הדבר הזה שקיבלתי? אני לא יודע, אני לא יודע איך לבטא את זה. טוב, אני שם כזה לתפוס דגים. יש לי. זה פאבריק בלנד טוגדר. זה מה שאני חשבתי גם. למה לא אמרת? לא. אתה פשוט מצאת לא נכון. מה זה משנה? לכיוון של הזרם, יש יותר. לא! דגים? זה כאילו קרקית. לא, פרסומת! אורי, מה עשית? יש בגללך פרסומת. אני מצטער. מה זה נהיה? מה אתה רץ? אני רץ? תגן, אסף. אורי, מה עשית? אורי, תגיד תיבה. אני לא יודע. אין, יש פה חבלים. איפה? לא, מה זה? איפה יש חבלים? יש שם תיבה באמצע של ה... לא, יש סיכוי שנקבל חבלים. טוב, אני גם עושה את זה לבקש שנקבל חבלים. לא, אצלי אין חבלים. אצלי יש. זה הסיכוי היחיד שאני לא אתקדם במשחק. אז את חבר שלנו גולת משיגים חבלים. אני לא יודע איך. תבדוק. לא יודע איך. זה יש את מיסטר גוגל. ים! מה? תכין לנו חבלים. איי. אנחנו נקבל חבל. אוי, יש רובה. יש אקדח. מה? זה מה עושים אקדח, אבל יש אקדח. איך מכינים חבלים? צ'אט, מישהו יודע איך מכינים חבלים? תעשו לנו בתגובות. נעשה את זה בסרטון הבא. נכין טיפה. איזה הישרדות קשה זאת? יואו, אנחנו נוצאים מלמעלה. יא. איפה? מה יהיה קופסות? יש חבל באחת הקופסות? לא. מה יהיה? תראה! סף! מה? תראה! תראה. אז קרה לי. ליאם, תראה. ליאם. זה קרה לי גם. מה זה? מה זה פיתגורס הזה? ליאם! מה זה הקקה הזה? סגור, מה זה הקקה הזה? זה לא תופס. הרשת לא תופסת בכלל. היה פה דברים שם. לא יודע, רק בשביל להכין דגים. זה להכין דגים? כן. מי נפל למים? אני לא! חלצתי מפה! הכריש עובד אותך. לא! לא!
לא! אני לוקח את הלוט שלך. לאיזה זין אתה. אני לא לוקח את הלוט. אני אדוג אותך. שרדתי 59 דקות מסתבר. ראינו 59 דקות. אין מצב. מה יש פה? מכונת כביסה? לא, יאללה. לא, לא, לא. איפה הם? זה פה, לא? הנה אני. לא, בדיוק. מה? היית על כריש, התחלת על כריש. לא. מה עשית, אסף? פרסומת עכשיו. כעונש של מה שעשיתי. אני זוכר את הדברים של הרצפה. אני לא יודע איך הוא מקבל אותם. איך לקחתי דברים שלי באינבנטורי? מהגופה שלי, סליחה. נכנסתי לאינבנטורי סל פרסומת. כן, קח דברים מהגופה איך שלך. אני אקח אותם? תלחץ על הגופה שלך. תלחץ אי. תלחץ אי, ליאם. אל תדוג את הגופה שלך, ליאם. אני מנסה! זה לא עושה כלום, יש לי הרבה לאגים. 500 FPS. ליאם, לא תסתכל על הגופה שלך. מה זה? לעשות דליט לאייטם. מה זה? מה הולך פה? זה תקשיבו, אי אפשר להעיף, חייבים לעשות להם דליט. תלחץ. אני לוחץ, אתה לא רואה. אני לוחץ. אל תסתכל במצלמה הזאת, ליאם, זה עושה לאגים. קיבלתי, מה נו ספייס? תמותו. טוב. עזוב, אני לא יכול לדבר מצלמה. קרס ליאם. קראת המשחק נראה לי. אוקיי, אני אעשה פרסומת לעוד מקום באינבנטורי. אני גם עושה. מה נעשה? תצא ותיכנס, נו. לא! טוב, אין לי גופה. אני אוכל דברים שלך שם, אין לך אוכל ומים עכשיו. גם ככה לא לאכול אני במים. לא מביא לך אוכל במים. אי אפשר להביא. הנה זורק איזה מוחי. אני לא רגע את האינבנטורי שלי גם. כולם, מה? תראו את היד שלכם אם אתם אוהבים טופו. מה זה טופו? טופו. אני לא אוהב טופו. אני מאמין לאסף. אוקיי, תרים את היד שלך אם אתה אוהב טופו. אז רק אני אוהבת טופו? כן. זה סביר. סביר מינוס. למה? It's so good. וואו! אנחנו מצלמים פה סרטון יוטיוב, אי אפשר לקדם. נכון! זין! זין עליך! איך את מדברת? נכון. סבא שלי 2 קורות, אני מקווה שזה מספיק. אני לא יודעת מה זה בכלל זין. עדיף שלא תדעי, זה קללה. זה קללה. אל תאמרי את זה, אמא אל תאמרי את זה. זה גזע אורי. מה עשית אורי? הבנת להוריד את הפינס. כמה? לא יודע, 2? מה? כן, 2. עוד אחד. אני עושה בזה. אני יכול לעשות פרסומת. מה זה? לא יכול לקחת פה דברים. זה משחק קקה. אורי, מה עשית? לא! לא, באתי למים. למה אני אלך למים, אני אהיה שוב. ליאם, תראה אותך, ליאם. תראה אותך. אוי, איבדת. מה? איך? קיבלתי מים. מה? איך איבדת עוד פעם? אסף, אני מסיים את הסרטון. הוא כבר 14 דקות. אוקיי, ביי.